אז אחרי שהבנו בדיוק מהו שיווק רשתי והבנו את המבנה שבו נוצרת רשת של מפיצים בשיווק רשתי, אין ספק שמבחינה גיאומטרית, אם נצייר תרשים של מפיצים, זה יקבל צורה שדומה לצורה גיאומטרית של פירמידה. אז נכון, הצורה עצמה באמת נראית ככה, אבל מה המשמעות של זה בעצם? הסיבה שהרבה אנשים קוראים לשיווק רשתי פירמידה, היא שבאמת קיים בעולם משחק שנקרא משחק הפירמידה. משחק הפירמידה דומה בצורה מסוימת לאופן שבו מתנהל שיווק רשתי, רק עם כמה הבדלים קטנים. אז ההבדל הראשון והמהותי ביותר הוא שבמשחק הפירמידה פשוט אין מוצר. המשתתפים נכנסים ומקבלים עמדה או מקום בפירמידה, ואלו שממוקמים מעליהם מרוויחים עליהם כסף. זהו משחק שכל מטרתו היא רק לצרף אנשים למשחק כדי להחזיר את ההשקעה הראשונית ולהרוויח כסף. ההבדל השני והלא פחות מהותי הוא שמדובר בעצם בתרמית לכל דבר שגם מוגדרת כלא חוקית. מעבר לכך, במשחק הפירמידה מי שמרוויח כסף הוא בהכרח זה שבראש, בזמן שכל האחרים למטה מפסידים את כספם, ולרוב מדובר בסכומים לא מבוטלים. בחברת שיווק רשתי חוקית ולגיטימית קיים מוצר אמיתי ובעל ערך, ובנוסף, תוכנית התגמול של החברה בנויה באופן כזה שכל אחד יכול להרוויח על פי מאמציו האישיים ומאמצי הרשת שלו, ובהחלט מתקיימים מצבים בהם מפיץ אחד מרוויח יותר כסף מהמפיץ שמעליו. ואם נחשוב על זה רגע, במקומות עבודה רגילים, הרי תמיד זה שבעמדה הבחירה יותר מרוויח יותר מהעובד הזוטר, לא? אז כמו שאמרתי קודם, לא רק שכאן זה לא כמו משחק הפירמידה, אלא למעשה בחברת שיווק רשתי אמיתית ולגיטימית, למרות המבנה הגיאומטרי של הפירמידה, בפועל כל לקוח שנרשם ורוצה לבנות את העסק מקבל את אותם תנאים בדיוק כמו כל אחד אחר, והרווחים שלו תלויים רק בו ובקצב עבודתו. בחלק הבא אנחנו בעצם נבדוק יחד האם שיווק רשתי באמת מתאים לכל אחד, ומה חשוב מאוד מאוד להבין ולהפנים לפני שמחליטים להיכנס לחברת שיווק רשתי.